קמה כל ערב בדיוק כמו שעון, אמא מכריחה אותי ללכת בשמונה לישון ולא לראות את כל התוכניות. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. באמת יש תוכניות למבוגרים, אז למה הם רואים את אלה פלא? איך להם מותר לראות סרטים מצוירים? אני שונא אפליות כאלה, רוצה לראות מקנילן. למה כל ערב בדיוק כמו שעון, אמא מכריחה אותי ללכת בשמונה לישון ולא לראות את כל התוכניות? אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. זו לא חוכמה לומר אתה עוד ילד קטן, כדי שלא אסתובב בין הרגליים. אבל כשהם רוצים שישמור להם על דן התינוק, הם מוסיפים לי עוד שנתיים, אותי זה משגע. למה כל ערב בדיוק כמו שעון, אמא מכריחה אותי ללכת בשמונה לישון ולא לראות את כל התוכניות? אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל. אני לא רוצה לישון, לא רוצה לישון, לא רוצה לישון בכלל.